נאמר הלכה, לעילוי נשמת הרב חיים קניאבסקי וחכם שלום הכהן מתופח המלכה והרב אורי זוהר, הרב שמעון בן חביבה, זכר צדיקים וקדושים בברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל ולהבדיל לרפואת דוד בן רבקה ומשה בן אלנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר חולי עמו ישראל, השתא בעגלו ובזמן קריב ונאמר אמן. הלכה בהלכות הבדלה. אדם שאוכל לפני הבדלה, אמרנו הדבר הזה אסור. מה קורה אדם בטעות? הגיע הביתה אחרי תפילת ערבית במוצאי שבת, הגיע הביתה, היה בטוח שכמו כל מוצאי שבת, הוא נשאר להבדלה שעושים בבית הכנסת. בדיוק אותו שבוע לא נשאר להבדלה, הלך מיד אחרי התפילה. הגיע הביתה, בא מברך, רוצה לטעום משהו. אחרי שהוא סיים את הברכה, הוא נזכר שהוא עדיין לא עשה הבדלה. מה יעשה? מצד אחד יש פה עניין של ברכה לבטלה, אם הוא לא יאכל עכשיו. מצד שני, אסור לאכול לפני הבדלה. מה יעשה? ההלכה היא שמותר לו, מותר לו לטעום. שיכניס משהו לפה, ממה שהוא בירך, פחות מקשיור, להרוויח שלא יהיה ברכה לבטלה. מצד שני, אבל גם זה לא נחשב אכילה, כיוון שזה פחות מכזית. כתוב שגם כן אדם ביום צום, ביום טענית, אדם בטעות, שכח שהיום זה יום צום, בא ובירך על כוס קפה, כוס מים, איזה מאכל, ואחרי שסיים לברך, נזכר שהיום זה צום. ההלכה אומרת שצריך לטעום משהו, פחות מכזית, ועל ידי זה ברכה, לא נחשבת ברכה לבטלה מצד אחד, מצד שני הוא יכול להמשיך את הצום, הכל כרגיל, וזה נחשב לו שהוא יתענה, כי אכילה כזו אין לה חשיבות. אותו דבר גם כן, אדם כזה שטעם לפני הבדלה, ההלכה היא שטעם מבדיל, אפילו אם טעם יכול לעשות הבדלה, אז לכן אחרי שטעם יוכל לעשות הבדלה על הכוס. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.